הקאטלות של החיים, זה גם נו בריינר בכלל. כאילו, הולך, תשבור קצת דברים, תירגע, ביי. איזה פרו, אתה רואה ממולנו איזה טנק יש? כן, תפגע בו, תהיה סלף. אני שומך על ה... או... רגע, שברו אותי. בום. טוב, רגע, הוא מת? לא יודע, אבל אני מרגיש לי שתודה. אני עושה פה רגע, מסתכל כאילו לכיוון העמק. נמאס לי מהחיילים האלה. מפרים את שלוותי. אוי, רואים עליי, יש טנק אדום למטה. אתה דואג על הטנק האדום? טוב, אז אני אראה לך טנק האדום, כי יש גם... אוי, פאק. לא, אחי. וואו, איזה דיוק. כי הפגז שלו יורה איפה שאתה מכוון. אני בא אליך. אתה על הצוק הזה? כן, כן. פחדים ממני, אחי. אה, פאק, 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 אחי. נזכרתי בקיר. טוב, הנה, אני החללית הזאת. אוקיי. או, מדהים. אני לך טנק. יש לי אתך איזה חייל. בום. אוקיי, זה היה יפה. אבל קשה לי לחפור, אנחנו שני טנקים, כאילו, אחד מעופף, אחד... כן. יש מאחור אחד ג'יפ, כאילו, אני מקווה שתשרוט את זה, אחי. ג'יפ זה לא צחוק לממות, אחי. בוס, זה לא שרד, נראה לי ה... לא, לא, הוא מת, אחי. אני ארוג שנייה את החייל הזה. תקשיב, התותח הזה שובר את החיילים. כן, כן, איזה כיף זה. זה, אין, אין, כפי שאתה נמצא בו. למה הוא לא נוסע למעלה? לקח לו זמן. אחי, אתה לא זז. אני לא... טוב, אני לא יודע למה אני לא זז. אני בא, אני בא, אני מרגיש שיש שם מלא אקשן. צריך לדעת איך לשלוט בה בצורה יותר טובה בחללית שלך. אתה רואה את איזה פידבק כאילו? לא, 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 כאילו... כן, היא כבדה, היא מגושמת. יש לך ג'וק פה, תיזהר. שכחתי להגיד לך שבדרך אליך ג'וק. מה, מה? לא, לא, בסדר, הוא עשה חור פה. וגם חרבנתי לו על הראש. אתה רואה את זה? יחק, יש שמור שמור אותך. אוי, שיט, אחי. לא, לא, מה זה? זה לשבור אותך. לא, שברתי את זה. יש ג'וק, שיט, יש ג'וק. יש ג'וק קטן. יש עדיין? לא, מת. יש טנק משמאלך, ממוס טנק, סיג' טנק. שמאל החזק, אתה רואה, האמת שהוא עוד שני רואה בך. הבנתי. או, יש אחד קטן בצד שמאל. אני ארוג אותו. אין לי ויז'ן עליו. אבל אתה ראית על מה אני מדבר? כן, אוקיי, יש לי עכשיו ויז'ן, לא יודע אם זה יפגע. הוא פיצוץ, 2-1. היי, פספסתי. מה יורה בי? הרבה דברים? משהו מתחתה יורה בי, לא יודע. אוי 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 אוי. הלאה, מה... בום. יש טנק מתחתה. אוקיי, טנקים זה לא צחוק. נטפל בהם גם כשאתה כזה. על מי ללכת? תגיד לי, כי יש פה כמה. תלך על מי שאתה רוצה, תראה איך אני הולך לכי ימני. לא, לא. טוב, אני מוריד את כל הטנקים שיש פה. וואו, איזה כמה אור זה עושה. וואו, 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 איזה מופע, אלוהים. וואו, אחי, חושך, פאק. אתה הטנק הנמוך או גבוה? אני הטנק הגדול. הנמוך או גבוה? אני לא יודע אפילו מה זה הנמוך או גבוה, אחי. עכשיו שברת אחד. כן, אז תודה לי. יורה בי משהו כואב, אני צריך, אני, יש מזל שאני מת. נראה לי דרסתי טנק. אוי, לא. יש פה, וואו, אחי, אתה... שברתי את זה, התהפכתי, אבל... שיט. אבל הרגתי טנק אדום, אחי, לבד. הוא פגע בי פעם אחת. אני לא יודע, אוקיי. זה עוזר לך? אפילו פצצות. תעשה פה סמכה. יורה בך משהו מאחור אחר, יורה בך, אני אשבור אותו רגע. מדהים.
כן, אתה רואה את מה יורה בי, לא? לא, לא. או, מאחורי, או. שבא. מה זה? או, שני ג'יפים. אוקיי, אוקיי, פאק. משהו שתפיל עליי פצצות, תפיל עליי פצצות. לא, אחי, לא הספקתי. יו, בא לי להיות טנק, אבל איך אני אמצא אותך עכשיו? אז עזוב, חכה. מה, שני טנקים כאילו? כן, כאילו להגן עליך מהטנק. כן, האמת ששני טנקים יכול להיות פה להיט, אחי. הבעיה היא שיש לי למצוא. כן, כן. תגיד לי מה אתה רואה, איזה אויבים אתה רואה. בוא, אני... איזה טנק אתה רואה? אני מוקף, אחי, אני מוקף. איזה טנק אתה ואיזה אויבים אבל? אני הטנק הכי גדול. אני עוד רגע מת. אתה המאמוס? אתה אותו אחד? אוקיי, אני רואה אותך. אתה יורה במסעית. כן, אני מת אבל. אני עוד שנייה גם, בסדר. לא, לא, אני רואה, את פרומו, אני אתה תהיה הטנק, אני הטוס, אחי. הנה. מה? אולי יצאתי עכשיו מה... איפה אתה? מי אתה? אני טנק אדום. נראה לי אתה לידי, מאחוריי. מעליך. אני כאילו... לא, לא זה, לא זה, לא זה, אחד אחר. יותר חור, אחי. לא נעים. אוקיי, לא, תקיבלתי, קיבלתי. אני נוסע לכיוון האיש שיורד דילים. או, שיט. קצת אותי. עוד זונה, אני בא אליו. אני... אתה יורד בטנק אדום שעל התחת שלי. אני מקווה. אני לא מזהה אותך. אני נלחם בטנק אדום. אוף, הוא פגע בי. אוקיי, עכשיו זה נראה לי איפה אתה. הרגו את הטנק האדום. עכשיו אני נלחם בג'יפ ממש קרוב. עכשיו יש עוד ג'יפ ממש קרוב לידי ועוד טנק, או לזה אני צריך עזרה. הטנק שאני הולך לראות עליו, אך. עכשיו. אוקיי, קיבלתי. טנק החול, לא? טנק, איי, שבר אותי, כן. אני שוב טנק אדום. אני לבד ולא נלחם. יש מאמוס טנק גדול לידי. אני עושה יחסית הרבה אור. אני רואה אותך, אתה יורד... כן, כן, קח שמאלה, קח שמאלה, קח שמאלה. תהרוג את המאמו טנק הזה וקח שמאלה. אני יריתי בו מהצד. יש מצב שהוא יחז. חרבן עליו עכשיו, אל תדאג. פגעתי בו עוד אחד. הוא די מת עוד שנייה. זהו, מת. יורד בי מלא דברים משמאל. פוצצי, סבבה, מגיע. וואו, איזה כוח יש לטנק הזה, אלוהים שישמעו. יש משאית. רגע. אתה כאילו גם מפציץ. וואו, מטורף. כן, כן, זה חווה, יאללה, בוא נעשה גיחות. אני אכנס מאחוריך, אחי. לא, זה חללית אחרת, זה חללית של... זה שחקן שלישי, זה שחקן שלישי, אני מביא עוד חללית. אוקיי, איזה חללית אתה מביניהם? זאת שיורים בה? לא, זאת שיורים בירוק או זאת שיורים בה? רק אדום. לא יודע, אחי, אני... טוב, טוב, אני מטרגט פה טנק, אני יורה בטנק. כן, כן, כן. אוקיי, טנק מת. מה, תדבר אליי. תשמיד, אחי, פשוט תשמיד, אחי, זה שטח השמדה. אני לא מבין, אבל אם אני אשחק איתך או עם... אתה משחק איתנו, אחי. הנה, אני מטיל פצצות כמו מניאק. אוקיי, אז אני על התחת שלך. אוקיי, אני אלך על הדבר הזה שאתה יורה בו. אני הולך לראות פה בהכל. מעולנו יש איזה... אתה עושה לזה סטרים, אחי. את החשמדה. אה, פאק, הייתי תחתיך. אתה מבין? אפשר לעשות תוכן רק מזה. יש פה כיוון. מה אתה רוצה? יש טנק בגבעה. אתה תבחר, אוקיי. כן, אז אלה אתה אוהב. אחי, איזה טרגט. הוא יורה בך. וואו, אחי, זה הקרוב. חרבן עליך, עושה עליך. לא מספיק, אתה מתקדם, צריך לעצור מעליו. עושה לו טי-בג. אני כזה רעב.
מה, זה אוכל כאילו? כן, לא, הגיע סושי, כזה הלכתי כבר. תן בו, תן בו, תן בו, תן בו, לא לזוז ותן בו. אתה מרוקן עליו עכשיו איזה אחת, זהו. זהו. נגמר. טוב, זה לא ייגמר, אבל לא. לא, זה לא ייגמר. בוא נהרוג משהו, לא להרוג את זה, משהו אחר, בוא. אתה תמיד הולך על הקלים, ואז נמות, ונלך לאכול. אני בוחר. יאללה. יורים על הטילים, יורים על הטילים. בוא נגן עלינו. לא, לא, זה לא המטרות החשובות. יורים על הטילים, אחי. אוקיי, אוקיי, אז רגע. נקודה טובה, נקודה טובה. אה, החלפת חללית? לא, לא, אתה חללית. יאללה, תתקדם. מי אתה? אני החללית ה... אוף, לא זאת שכמעט תתרצת. לא, הקטנה, סלים יותר. יאללה, זאת שיש בה רק כחול. עוד פעם. מה אתה רוצה לעשות? מה אתה רוצה אחי? אני אעשה לכם פה... ברש. יו, איזה יופי זה, עד שזה יורד. תראה איזה אש הולך להיות עכשיו. וואו, אחי! איזה בדיוק התחמקתי. וואו, מטורף, אני מעלה את זה. כן, עשית את הסטרים, אחי. כן, ברור, שברת את זה הרגע. בוא לטנק הקטן, הוא יכול להוריד אותנו. החבריקו שלנו הוא עוזר רצח. כן, כן. יאללה, מתחיל להטיל שטח השמדה. יפה, בוא'נה, גם שברת את הג'יפ הקטן, זה מטורף. זה לא נראה לי תהני, זה החבר שלנו. בקרב, הרבה זמן נכנסנו בקרב. או, מעמוד, הנה אתה, נזיין גם אותך. טוב, הקו זיין אותי, הקו זיין אותי, וואו. אני רגע מנמות. איזה גל, איזה גל. איזה יעף, מטורף, אחי. שבור אותו רגע, אני לא יעיל עליו בכלל, אני אראה במה שאוהב לך. שבור אותי. מטורף אחי. כן, כן, מה שקורה פה. וואו, לא ציפיתי. אמרתי, וזה, נעשה משחק אסטרטגיה, יהיה צחוקים. עם החלליות. מטורף אחי. טוב, זהו, נגמר. עושה הפסקה? מטורף, כן, כן, מטורף. Thank you for the stream, guys. Have a good day, have a good one. Subscribe, subscribe. Subscribe to the channel. Yeah, it's a bit